ואחרון הדוברים יהיה חבר הכנסת אייכלר. תודה, אדוני היושב-ראש, השרים, חברי וחברותי חברי הכנסת. אני גם רוצה להתייחס לדיון שהיה היום בוועדת הביקורת בנושא של יוסף סלמסה. אני חושבת גם שהאחריות שלנו כחברי הכנסת לא להשאיר את זה רק לחבר הכנסת נגוסה שפעיל ועושה כל כך הרבה למען האוכלוסייה האתיופית, אלא גם אנחנו צריכים לקחת ולהיות חלק במאבק הזה. ההחלטה בעצם לסגור את התיק של מח"ש מול אותם שוטרים שהיו מעורבים באירוע הקשה הזה, אותם שוטרים שדיבר עליהם חבר הכנסת נגוסה, שלא רק רישום כוזב אלא גם ידוע שהם הפעילו את אקדח הטיזר נגד יוסף, שהוא היה כפות ואזוק מחוץ לתחנת המשטרה, זרוק שם בחוץ עד שאביו הגיע לקחת אותו באמבולנס. כל ההתנהלות הכושלת הזו של המשטרה, ובסופו של דבר המליצו להגיש להליך משמעתי ולא הליך פלילי. אני חושבת שזה מקומם, אני חושבת שזה נורא, וזה אחריות שלנו כחברה. והדבר הכי נורא בעיניי הוא שישבנו שם בוועדה ואמרנו איך יכול להיות שעל חשד להטרדה מינית, חשד, לא שאני חלילה מזלזלת, אבל בחשד להטרדה יש שוטרים שיוצאים לחל"ת, יש שוטרים שעוזבים את המשטרה. אבל על דבר כזה שבו צעיר מצא את מותו, וכרגע הנסיבות עוד נבדקות בכלל איך הוא מצא את מותו, על נסיבות כאלה שוטרים מועמדים להליך משמעתי ואפילו לא להליך פלילי. זו בושה, ובושה שלנו כחברה.